אנשים, אתם בטח זוכרים אותי, יעקב הרצחני. וכשתדעו, הילד שהמסכה קפצה עליו, אני שואלת מה המסכה, והנה הילד שרצח. תראו, אתם יודעים למה רצחתי אותו? אני אראה לכם. אולי לא רואים את זה, אבל בתוך האיבר שלו, אמא ואבא שלו שמו לו מפתח לדירה מלאת כסף. ותראו אותו, הנה המפתח ממש כאן. אני צריך לכתוב ממש לתוך הגוף. נו, אוקיי, הנה, זה. זהו. איזה איבר מגעיל. הנה המפתח שהוצאתי. אתם רואים את זה? נקמתי תבוא. נקמתי תבוא.